אוקיי, okay. כן okay, אנחנו צריכים ללמוד את הספקות של אצ"יק בדרך פרט, נשתדל. Yeah. אנחנו עומדים פה באיפה שכתוב פרק ד', כן? אז תחילה צריך ש... אז הוא אומר אני עושה פרפרזה, אני לא יכול לקרוא. כן, אנחנו למדנו באופן כללי יש לנו ספקות, כלומר אנחנו יודעים על מה באופן כללי רוכבים הספקות, על זה שיש כל הספיקות הן בעצם איזה חלקים של השם בן נמצאים בעתיק, או בעצם ממה עשויה הנוקטה העתיק, שזה עוד צורה להגיד אותו ספק. כן, כי שם מה אנחנו יודעים שהוא כתר דה מה, אבל בשם בן אנחנו לא יודעים, וזה חלק מהעלמה של ספירת הכתר, או החלק העליון של ספירת הכתר של עולם התיקון, שנקרא תקיומן, כשאנחנו לא יודעים ממה עשוי השם בן שלו. ואנחנו ביאנו שאנחנו כן יודעים קצת, ואנחנו יחסית יודעים מה אנחנו לא יודעים, שזה כבר מדרגה מאוד גדולה. ואנחנו יודעים שהוא עשוי מקטעים שונים של השם בן, אנחנו אמרנו שבאופן כללי הוא עשוי מחמישה ראשונות של הכתר בן, כן? וזה נמצא בכתר שלו, זה האור שנמצא בכתר שלו, היה לנו ספק אם זה אור מקיף או אור פנימי, כן? כלומר, אם יש, כן, שלושה ספקות היה לנו. כן, האם יש מקיף דה בן בכלל, כן, ש... ומזה יוצאים שלושה ספקות, כן, או שיש מקיף דה בן וגם פנימי דה בן וגם מקיף דה מה וגם פנימי דה מה, זה ספק פשוט, או שאין מקיף דה בן, למה? כי המקיף דה בן לא צריך תיקון, ואז יש לנו ספק אם יש מקיף דמה או לא. אז יש שלושה ספקות בעניין האור, ואז אנחנו יודעים גם שה... שהאתיק לקח חלקים מחכמה ובינה דה בן, כן? אנחנו יודעים שהוא לקח שלושה ראשונות של חכמה דה בן וארבע ראשונות דה בינה דה בן. אנחנו לא יודעים איפה הוא שם אותם. אנחנו לא יודעים אם הוא אותם בראש שלו, כלומר אם הם נמצאים ובינה דה אתיק, או שהם נמצאים רק בזת, בגוף של האתיק, אז אין ספק. אנחנו יודעים מה הוא לקח, אנחנו לא יודעים איפה הוא נתן את זה, וזה בעצם מה שאנחנו מתכוונים להגיד, שאנחנו אומרים שהראש הזה, הרישא דה לא התיידה, אנחנו לא יודעים מה נמצא בראש של עתיק יוימן, כי אנחנו יודעים קצת דברים ממה הוא עשוי, אבל אנחנו לא יודעים ממה עשוי הראש שלו ומה הגוף שלו, שזה תמיד מאוד חשוב אצלנו, לדייק מה נמצא בראש ומה נמצא בגוף, או הגר והזת. כן, ואנחנו בדרך כלל אומרים שהזת יותר ידוע, אז כאילו פה זה הספק. והספק השלישי שאנחנו אמרנו באופן כללי, זה שאנחנו לא יודעים, אנחנו מסתפקים, אולי הוא גם לקח שבע כתרים של השבע התחתונות של עתיק, כלומר, בגלל שהם כתר, אז הם יכולים להצטרף לעתק, אפילו שהם כתר דה, חסד, קבורה וכו'. אז זה היה ספוק באופן הכי כללי. עכשיו אנחנו לומדים שיש, אז האריה אומר, אז תדע כלל, אז הוא עושה, אני, ולזה אנחנו קוראים פה, כי הוא קצת יותר מסודר במובן מסוים, הוא אומר, צריך שתדע, כי יש ספקות בניין אור, אנחנו למדנו כבר הספקות. אם יש אור פנימי או מעקיף, זה שני סוגי אור שיש אצל אצלנו תמיד, יש בעצם עוד סוג של אור שהוא אומר, אם יש אור דה פנים או אור דה אחור. אני, אני חושב שזה, אני צריך לדייק על זה, אבל פה לכאורה משמע שיש גם חלוקה של אור של פנים ואור של אחור. מי שזוכר בשער, אה, אה, הוא יביא את זה בהמשך בשביל איזשהו עניין, מי שזוכר, אנחנו למדנו בשער אה, השבירה, איפה שלמדנו על השבירה, למדנו ש... בכל מדרגה יש uh, בחינת פנים ובחינת אחור. מה הכוונה? פנים ואחור הם בעצם יחסים uh, בזיווג, כן? כלומר, יכול להיות זיווג של פנים בפנים ויכול להיות זיווג של אחור באחור, או פנים באחור, או כל מיני מדרגות אחרות, אבל החלוקות האלה בזיווג, כן, בראש השנה אנחנו מדברים על זה הרבה, שצריך להחזיר את האזון פנים בפנים, אבל זה בעצם תלוי באיזושהי מדרגה, או בניין, או, או הערה, שנמצא בפרצוף עצמו. כלומר, יש מה שאריזלה קורא פרצוף האחור ויש את פרצוף הפנים, כן למדנו גם ב... כן אני, אני אגיד לזה עוד שנייה. ואנחנו למדנו בעצם, ב... הוא יזכיר את זה אז אני מקדים את זה, אנחנו למדנו גם שמקודם, כל הפרצופים קודם מקבלים את האחור, האחור זו המדרגה הראשונה שמקבלים, אז במובן הזה הוא תמיד מקבלים המדרגה הפחותה מקודם, ואחור... ופנים הוא המדרגה ה... מתחדשת וזה בעצם מאפשר את הפנים והפנים והאריזה לומר שמצד אחד הפנים הוא פחות אור כי הוא לא בונה את עיקר הפרצוף הוא, הוא סך הכל מחזיר אותו פנים ופנים אבל מצד שני הוא בעצם האור היותר גדול כי הוא, הוא זה שמאפשר לנו פנים ופנים אז זה שני סוגי אורות כן של שנקרא אור דאחור ואור דפנים אנחנו למדנו גם מקודם בפרק שני או פה כן אנחנו למדנו בעצם איך יש בעניין זה הבדלים בין הפרצופים ב... בזון יש הם, הם כל מיני מצבים של פנים ואחור, באב אמא הם תמיד פנים בפנים, בארך ועתק הם גם פנים, תמיד פנים בפנים, באופנים אחרים, באר, עתק הוא תמיד פנים לגמרי, אז זה הכל דברים שתמיד, תמיד, עוד פעם, תמיד האריזה הוא כשהוא אחד, ה, כאילו ה-scale, אחת הדרכים שבו הוא מעריך את האור זה להסתכל אם הוא אור דה פנים או אור דה אחור, ואיך היחסים בין הפנים ואחור וכל ה... כל הסוגיה הזאת. אני רק אומר שצריך בזה לדייק קצת יותר, כי מה בעצם הכוונה שזה אור דה פנים? כאילו, לכאורה, כפי שאמרתי, פנים ואחור הם יחסים של הכלים או יחסים של הזיווג. כשהוא אומר אור דה פנים ואור דה אחור, הוא בעצם מתכוון לאור היותר גדול. אני חושב שזה קצת... אה, זה לא בדיוק אור דה פנים, זה זכר צורה להגיד אור יותר גדול אה, שמחזיר את הפנים בפנים, כן? זה לא קשור ל... ל פעולה הזאת של החזרת פנים ביד פנים וכולי, כן? זה, זה דבר שצריך לדייק יותר, אבל... טוב, אני לא מבלבל לא, לא אותכם יותר מזה. ו... אז זה ספיקות בעניין האור, זה יש, יכולים להיות לנו שני סוגי ספיקות, אחד אם יש אור מקרו-פנימי, כפי שלמדנו, ויש בעצם עוד סוג של ספק אם יש אור של פנים או אור של אחור, שהם בעצם שני סוגי אורות, כפי שאנחנו למדנו, כן? באופן כללי אנחנו... יכולים להגביל את זה לחוכמה ובינה, כל מיני דברים אחרים שהוא הרבה פעמים מגביל את זה, אבל לא, לא משנה. עכשיו, יש גם ספקות בעניין הכלים, אנחנו כבר למדנו למעלה שיש גם ספקות בעניין הכלים בחוכמה ובינה, אם הם לקחו את הכלים של חוכמה ובינה דה בן וכולי. כן, ובבניין הכלים גם צריך לפרט את זה לשני בחינות, בכלים לא שייך אור מעקיף אור פנימי, כן, אין כלי מעקיף, זה בעצם, בעצם ההגדרה של אור מעקיף, שזה אור שאין לו כלי, אז... אין פה, אין פה שאלה של מה מקיפי פנימי, אבל כן יש משהו קורה מבחינת כלים של אחור, או אה, בניין הכלים מבחינת אחור לבד, או בחינת פנים לבד, או שניהם יחד, כן? כלומר, כפי שאנחנו לומדים, כשהוא אומר פה הפנים והאחור, הוא בעצם מתכוון לבניין הצד של הפרצוף של הפנים, כן? כאילו, זה הרי בנוי על הדרושים של הנסירה, בעצם השפה הזאת של פנים והאחור, כפי שאנחנו אומרים. ושם אנחנו לומדים בעצם כפי הסיפור, כן? שמקודם נברא. Uh, חווה ואדם בעצם אחור באחור והריזול כאילו מפרש את זה שלכל אחד מהם כן, לזה, כן אני נזכיר את זה בצורה ברורה um, היה רק פרצוף אחד כן דו פרצופים נבראו כפי השיטה הזאת בגמרא יוצא שיש רק לכל אחד חצי פרצוף שזה אומר חצי אור וגם חצי כלי כן כי יש רק חצי אדם וחצי חווה לשניהם יש הם שניהם משותפים בגוף אחד כלומר כלי אחד אז כאילו חצי כלי לזה וחצי כלי לזה וגם בתוך זה יש את הנשמה שזה האור אז חצי נשמה לזה וחצי נשמה לזה ואחרי זה כשמפרידים אותם אז צריך להוסיף לכל אחד חצי שלם בין של האור ובין של הכלי כן אז זה הכוונה שיש גם באור וגם בכלי יש אה, אורות וכלים די פנים אחור, כן ופה אנחנו עוד פעם רואים את הדואליות הזאת שמצד אחד מה שאנחנו בעצם מתכוונים באור הפנים בעצם הולך לאחור כן כפי שאנחנו מסתכלים בדוגמה הזאת של אדם הראשון, כשהוא נברא היה רק פנים בעצם, כן? אבל בעצם, אבל באמת זה רק, זה מבחינת איכותא או זה נקרא אחור באחור, כן? זה סוג של מי שרוצה לעשות פסיכולוגיה או משהו יכול להתפנן על זה, כן? זה, זה בריאת האדם וחווה בצורה הראשונה, כן, כשהם, אנחנו, מה שאנחנו מכנים זיווג אחור באחור, כן, כלומר הם יהיו מחוברים באחור, דו פרצופים, אז היה, אפשר לראות רק את הפנים שלהם, אז מצד אחד יש רק פנים, אתה יכול לטעון שיש רק פנים, אבל בעצם מבחינת האיכות יש רק אחור, כי זה איכות של אור, איכות של כלי ושל אור, שמאפשר רק זיווג באחור באחור, וכשמפרידים אותם ומוסיפים לכל אחד גב בעצם, כן, ויסגור בשר תחתנה, זה בעצם... הפשט הפסוק, הוא הוסיף לכל אחד, לפי הפשט הזה בגמרא, כן, הוא הוסיף לכל אחד חצי שני של הגוף, אז הוא בעצם מוסיף ממה שנראה אחור, אבל מצד האיכות, מצד מה שזה עושה, אז זה נקרא אור של פנים, כן, אז בגלל זה, כשאנחנו אומרים אור של פנים, אנחנו מתכוונים תמיד לחלק השני שמגיע, שזה בעצם בונה את האחור ומחזיר את פנים בפנים, שמצד אחד זה אור מאפשר מדרגה יותר גדולה, ומצד שני אפשר, אפשר להסתכל על זה כאור יותר אה, מעט. אה, זה לא עיקר הבניין, עיקר הבריאה. אז זה, בק, בקיצור, אז אנחנו יכולים להסתפק בין באורות, בין בכלים, אם יש גם של האחור וגם של הפנים. כן, אז זה, זה כלל פשוט, אני סתם בשביל לסבך את זה עוד קצת יותר, צריך להסתכל במהדורות אחרות, איך הוא כותב את זה בדיוק. לכאורה אנחנו יודעים שהכלים יש להם לא רק כחור ופנים, אלא גם עוד חלוקה שהוא, אנחנו למדנו בדרישים של אח"פ, כן? אנחנו למדנו שה... שם האריז למק, שם שהכלים, האורות נחלקים לאור מקיף ואור פנימי, כלומר גם הכלי נחלק לפנימי וחיצון, כן? כלומר שכלי אפשר לחלק את העובי של דופן הכלי הכל, לפנימי וחיצון, והוא דווקא שם מטען שהכלי החיצון יש לו קשר עם אור מקיף, כי האור מקיף מתקשר אליו מבחוץ, והצד הפנימי של הכלי, מה שהוא קרא, הכלי פנימי, שהוא קטן מהכלי חיצון, כן? כי החיצון הוא בגשמיות יותר גדול. אז הוא אה, אה, מתחבא לאור פנימי ואז הם משתווים באיכות שלהם בגלל שאור מקיף, כן, אנחנו, yeah. אתם זוכרים את הפלפול הזה? אור מקיף יש לו יותר, יותר אור אבל הוא נקלט פחות אז אני אה, yeah. נשפף yeah. אותו פחות והאור פנימי הוא יותר אור אבל הוא נקלט יותר טוב אז בסוף הם משתווים בכל מקרה שמה יוצא שצריך בעצם לחלק את הכלים מפנימי וחיצון ואני לא בטוח אם משהו קורה פה פנימי פנים ואחור אולי אותו דבר מזה או שזה בכלל לא קשור, לכאורה זה לא קשור אבל כן היה לי איזושהי מחשבה לחשוב שזה קשור, אני לא יודע. טוב, אז זה עד כאן. עכשיו גם צריך שתדע, כן, מבחינת הכלים תלוי כפי מבחינת האורות, כן? פה הוא, הוא מקדים בשביל שנבין כל מיני תליות שהוא עושה פה בספיקות, כן? כפי, uh, כפי מה ש... Uh, כי אם אורות רבים אז גם הכלים צריכים להיות גדולים, כי נודע כי כל עיקר התיקון הוא הגדלת הכלי, והזאתו בבחינת פרצוף, כדי שיתמעט העור ויתרחב הכלי ויוכל לסבלו. כלומר, מה שהוא בעצם אומר פה זה שלמשל, אתם אנחנו... זוכרים, לפי השלושה ספיקות שיהיה לנו בעניין העורמקי והעורפנימי, כן? לפי הצד אחד יש ארבעה אורות, אז צריך בעצם ארבעה כלים, או משהו מקביל לארבעה כלים. ואם יש רק שתי אורות, כן? לפי הצד אחר, אז יהיה לנו צורך בפחות כלים, וזה מאוד חשוב, כן? כי הרי אנחנו למדנו שכל עיקר הבעיה של השבירה זה שיש הרבה עור ומעט. כלי, ופה אנחנו צריכים לעשות את התיקון, אז מאוד חשוב שהכלים והאורות יהיה להם איזושהי התאמה, איזה יחס נכון. אז לפי, לפי כמה עוד שתראה, אז, אז תראה כמה כלים אנחנו צריכים להביא, ובגלל זה הספקות שיש לנו, כמה כלים, הם תלויים בעצם גם בספקות של האורות. כן. והנה, כן, אז הוא חוזר על, על הסיבה שיש לנו את הספק, מבחינת בן, את לא לקח כלים רק מחמישה ראשונות לקטע בן, כן? <coughs> וזה ודאי, כן, לא, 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 לא יספיק לא להיות כלים לעשר ספירות, כי זה רק חמישה ספירות, הוא הרי צריך כתר שלם, הוא, אנחנו צריכים לבנות פה פרצוף שלם של כתר, של עתיקיימן, אז חמישה ראשונות של כתר לא יספיקו, אז ודאי צריך לקחת, כמו שלקח אורות אחרים משעה ספירות לשם בן בשביל האור, כן, צריך שייקח כלים משעה ספירות לשם בן, אוקיי? Okay, זה, כן, כפי שאנחנו לומדים שכל אור צריך כלי, וזה מאוד חשוב שכל אור יהיה לו כלי, אחרת אנחנו ניתקע עוד פעם בבעיה של השבירה. גם צריך שתדע הקדמה אחרת, אנחנו נראה עוד שנייה למה, הוא, למה זה עושה נפקא מינה פה, כי, ועוד זה ההקדמה בעצם שגם למדנו כבר בעולם העקודים, כי אי אפשר לטבות בחינת כלים, אלא על ידי הקעת אור מעקב ואור פנימי. ומשום נעשה בחינת כלים עם תולדות ההקעה ההיא, וזכור זה, אנחנו למדנו על זה כמה פירושים בעולם העקודים, מה הפירוש בזה שהכלי נעשה מהקעת אור מעקב ואור פנימי, שמה בעצם הוא קשר את זה לזה ש... אחד מהם, אני לא זוכר איזה, הוא או שעולה והשני הוא או שיורד וככה הם מכים זה בזה או עושים אור ובכל מקרה. מה שהוא רוצה מזה פה זה שאנחנו, בשביל זה אנחנו נוכל לחשבן שאם יש לנו צד שבו אין אור מקף או אור פנימי, כלומר לפי הצד הראשון או השני, אני לא זוכר את המספרים, שאנחנו אומרים שאין אור מקף של שם בן, אז יוצא שאין כלים של שם בן, זה מאוד חשוב, כן? בוא, זה בעצם ספק מאוד כללי, כן? אנחנו אמנם אומרים שזה ספקות של עתיק, אבל בעצם הספק הזה של אור מקיף, שמזה נובע גם הספק בעניין הכלים של בן, הוא ספק הכי עקרוני בכל עולם התיקון, כן? ומי שרוצה, מי שחושב שזה מתאים למשהו, אז בעצם צריך להיות התאמה של או מיפוי של ספק מאוד עצום באיך עושים עולם התיקון. כי אריזל אומר לנו שנזכור, כן? הוא זכור זה, צריכים לזכור את ההקדמה. שאומרת שכלי נעשה רק על ידי הקעת האור פנימי באור מעקיף, כן? וזה זה אומר שאם באמת האור מעקיף של שם בן אף פעם לא יצא, והרב אומר אחרי זה אפילו שנכון שאנחנו אומרים שהאור פנימי שלו נעשה אור מעקיף למה, זה עדיין לא מספיק כי זה לא אור מעקיף אמיתי, זה הרי סתם ב, ביחס לאור, להשם מה שהוא קטן יותר אז הוא נהיה מעקיף, אבל זה לא נקרא אור מעקיף אמיתי, אז הוא אין, אוסר, אין שם את ההקאה הזאת. ומילא אין שם <coughs> כלים, ולכן לפי הצד שאין עורמקיו של השם בן, גם אין בכלל אה, כלים של השם אה, בן בעולם התיקון. כל הכלים הם נמצאים מתוך השם מה. לכל לכאורה ככה יוצא, צריך להתבונן יותר בזה, וזה מה שנולד מתוך הספק הזה, אוקיי? עכשיו הוא הולך לעשות אה, חמישה צדדים. להסביר בדיוק כמה אורות וכלים יש בראש של עתיק. יש לו ספקו, יש לו סימנים, תראו. נתחיל לבאר הספקות שיש בשלושה ראשונות, נקרא ראשת העתיק. אני כבר נתבער? שהספקות נחלקות לשתי בחינות, כן? צריך כל הזמן אנחנו נזכור הוא קורה בחינות. הבחינה הראשונה זה אם לא בא רק אור פנימי לבד של שם בן, ונעשה אור מטיב לאור פנימי לדמה, כן? והנה, מבחינה הזאת, אנחנו למדנו שיש שני חלוקות, כן? אם נאמר שהעוד הפנימי של הקטע בן ולבדון, נעשה מעקב של הקטע שבקטע דמה שהוא פנימי, אם כן, כן? והצד השני, כן, רק בשביל שנדחור, הבחינה הראשונה זה שאין מעקיף דבן, ואז יש לנו שני חלוקות, או שיש גם אין פנימי דמה, אין מעקיף דמה, או שכן יש מעקיף דמה, והצד, הבחינה השנייה זה שכן יש מעקיף דבן, כן? <coughs> אז בואו נתחיל לפי הצד הראשון. מה קורה בעניין הכלים, כן? אז אם אנחנו אומרים שאור פנימי שיש רק שני אורות, כן? אנחנו יכולים לקרוא לזה הצד שיש רק שני אורות בקטע דה כן? יש רק אור פנימי דה ואור פנימי דבן שנעשה אליו מקיף. אם כן, וודאי שמספיקים אורות אלה לכל הראש דה כבר יש בו ככב של קטע דה בראש הזה, וזה יספיק לו. כי מבחינת המקיף שלו לא אינו אלא מבחינת פנימיות קטע דה ואם כן לא יהיה אור הפנימי גדול מאור מעקב זו עוד בעיה שהוא כל הזמן רוצה אה, לחשוב שאנחנו צריכים לדאוג שלא יהיה, שאור מעקב צריך תמיד לצאת יותר גדול, זה, זה רגע הכלל שלא צריך לטעות יותר גדול מהאור פנימי ואם זה הפוך אז אנחנו נצטרך לתקן את, ה, את המצב הזה זה לא כל כך ברור מה הוא רוצה מזה פה, אתם אומרים שם מעירים פה בהערה הזאת. אבל בכל מקרה, מה שהוא מתכוון פה זה שאם יש לנו רק שתי אורות בראש של האתיק, יש רק את האור של... עוד פעם, האור של פנימי דמא ואור של פנימי דבן שנעשה אליו מעקיף, כן? והשם מהו יותר קטן, ובגלל זה בעצם נעשה, הפנימי דבן מעקיף אליו. אז יש לנו מספיק אורות, אנחנו לא צריכים להביא לו יותר אורות. וכפי זה אנחנו לא צריכים גם הרבה יותר כלים, לא יצטרכו בשני הערות, אז גם פה עושה בזה גם תלייה, אנחנו למדנו בפרק הקודם שיש ספק בכת... עם הכתרים של חכמה ובינה, כן, כמו שאמרתי מקודם, כן, אנחנו אין לנו ספק עם החכמה דבינה, כלומר החלקים מגר דחכמה ודר דבינה שעלו לעתק אם הם רשוי לראש, אנחנו למדנו שהספק הוא בעצם רק על הקטע דחכמה וקטע דבינה אם הם לראש. עכשיו, לפי הצד ש... יש רק שתי אורות אז אנחנו לא צריכים אותם, ולא עלו שתי אורות של שני הכתרים לחכמה ובינת בן לעלות בכאן. אבל מה אנחנו כן צריכים? מבחינת מה, מה אנחנו כן חסרים? אנחנו חסרים כלים כי בעצם אין פה שום כלי כי לפי הכלל שאנחנו למדנו שכלי יכול לצאת רק מהגעת מעכבת פנימי וזה לא נחשב שיש פה מעכבת פנימי. אבל אז לכן אנחנו צריכים כלים ואיפה אנחנו יכולים למצוא כלים בשביל הראש של העתיק? מבחינת האחוריים של הכלים שלהם, הם עלו לחכמה ובינה של קטע דמע. למה לפי שאין כמה חכמה ובינה דמע שום כלי כלל? למה לפי שאין, אה, כנזכר לעיל, שכאשר אין אור מאקי ואור פנימי להכות זה בזה, אינו נולד ומתווה בחינת כלי. כאן אף על פי שיש בחינת מאקי מאקי וזה איננו בחינת אור מאקי, ולפנימי ולפנימי אינו יכול להוציא כלי. ממה, ולכן הם צריכו להעלות אותם מאחוריים של הכלים של הכתרים וחוכמה ובינה לבן, והם אה, יהיו כלים בשביל החוכמה והבינה של אה, ראש עתיק. העולות שלהם אנחנו לא צריכים לטעם נזכר, כי אנחנו לא צריכים אותם. שנייה, ו... ועכשיו, מאיפה יש לה... לחכמה ובינה להראות שלהם כלים? אני חושב שהוא, שהוא, זה הפוך ממה שאמרתי מקודם, אני התבלבלתי. כלומר, אנחנו, הכלים, בשם בן, בוודאי שיש כלים, לפחות מה, מהפעם הראשונה, כן? הרי שם בן הוא השם הישן של השבירה, אבל זה שבירת הכלים, אי אפשר לטעון שאין שם כלים, כן? השאלה היא בעצם אם השם מה, עור מה כבר פנימי, אור מה כפעור פנימי של שם מה, מכים זה בזה ועושים כלים, כן? זה, זה, כן, ככה אני חושב. כן, כי שם בן ודאי שיש בו כלים, אנחנו הרי מדברים על הכלים, הכלים שלו הם כלים שלא למען הכותים, שאיך שנעשו שם כלים, כי שם בוודאי שיהיה מעקיף, אם כפי שאנחנו למדנו, הספק הזה אם יש uh, כלים בשם בן הוא לא, לא בפעם הראשונה, בפעם הראשונה בוודאי שיהיה גם מעקיף וגם פנימי השאלה היא רק אם בפעם השנייה, אחרי התיקון, אם יוצא גם מעקיף של שם בן, כן? אז בשם בן ודאי שיש כלים, כן? השאלה היא אם בשם מה יש כלים. ולכן מה, ש... מה שקורה פה זה שאנחנו לפי הצד פה שאין עוד אה, מעקב של שמע, אז אין שום דבר שיעשה לו כלי, וגם הבן לא יכול לעשות כלי לשם מע, כי הוא לא באמת המעקב שלו, ולכן אין כלים של שמע, אז אה, מי הכלי של הכתר? הכלי של הכתר הוא חמישה ראשונות דה כתר דה מי הכלי של חוכמה ובינה? אף אחד, כי אז הוא צריך להביא קצת כלים מהכתר, מהחוכמה והבינה דה, דה שיהיו לו כלים בשביל החוכמה ובינה אדמה, כן? כי החוכמה ובינה אדמה עצמו אין לו כלי בכלל. אור הוא לא צריך, אבל הוא צריך כלי. למה אור הוא לא צריך? כי כבר יש שם הרבה אור של הכתר, אפילו שזה לא אור של חכמה ובינה, כנראה שזה לא בעיה בשבילו. כי יש פה חמישה ספירות של כתר, אז כנראה שזה מספיק גם לחכמה ובינה, ככה כנראה הייתי שמדכאים על זה. אבל... כלים אין לו בכלל, אז הוא צריך את הכלי של הכתר והחוכמה דבינת, הכתר דחוכמה ובינת בן, הוא מעלה לראש שלו, וזה צעד אחד. עכשיו רב חיים אריזה לא עושה סימנים לכל הספקות האלה, שנזכור אותם בסיכום. הרי הסימן של זה הספק הוא אאג או אלף אלף גמל, ותמיד הפירוש א' זה א' מקיף וא' עוד פנימי, כן? מקיף אחד ופנימי אחד, ושלושה כלים, איזה שלושה כלים? כלים של כתד דה בן וכלים של כתד וכתש, קטע דה וקטע של חכמה וכתש של בינה דה בן זה שלושה כלים שיש בראש תיאטיק והשניים השני הכלים האחרונים הם רק כלים של אחור כי זה מספיק כי כלי אחור הוא כלי קטן כפי שאנחנו לומדים אז הוא נחשב פה יותר קטן אז הוא מספיק כי אין פה הרבה ערות בשביל שנצטרך הרבה כלים. אוקיי okay, זה צד ראשון של ספיקות של הראש תיאטיק שנקרא האלגור. אני לא מבין מה יש לו מהסימנים האלה, אם זה יותר קל לזכות עם הסימנים או בלי הסימנים, אני לא יודע. כאילו זה לא, זה לא נס... יש, אין לו רמז, אם היה רמז בכל סימן כזה, אז היה יותר כיף, אבל לפחות בזה אין לי רמז, אני כן ראיתי מישהו שעושה רמזים על זה, אני לא זוכר. כן, פה, לא, הוא לא מביא, טוב. צריך לעשות איזה דרשה על זה. הספק שני, אוקיי, אז עכשיו צד שני. הספק השני הוא, לפי מה שאנחנו קוראים החלוקה השנייה בבחינה הראשונה, כן? אם נאמר שלא יצא מקיף בן, אבל כן היה מקיף של שם מה, כן? נמצא שיש כבר שלושה אורות, כן? לא רק אור אחד של מקיף של שם בן ואור אחד של שם מה, אלא יש. שני אורות של שם, אור פנימי של מה, ושני מקיפים, כן? אחד הוא מקיף דמה, ועוד אור פנימי דבן, בין, שנעשה מקיף של מה. וכפי זה, יש לנו בעיה, צריך שישתווה אור פנימי עם המקיף, כי יש לנו שני מקיפים ורק פנימי אחד, זה לא התאמה טובה. אז אנחנו צריכים להביא גם אור נוסף בתוך הכתל, לפי הצד הזה עלו שני האורות, לא רק הכלים כפי בצד הראשון, אלא בצד הזה, גם האורות. של הכתרים של חכמה ובינה דה עולים למעלה מחכמה ובינה דה עתיק, כן? מתחברים עם החכמה ובינה דמה, וזה אינו אלא, אבל איזה אור? ואינו אלא בלבד עדיין, עד, אנחנו עוסקים במינימלי, אנחנו לא צריכים הרבה אור, אנחנו בסך הכל לא צריכים אור של להשתוות לשתו, לש, האור הפנימי עם האור מעקב, שלא יהיה יותר, אה, שלא יהיה, אני לא יודע מה בדיוק הבעיה. קודם ממש בעיה שעור פנימי גדול מן המקיף, אבל... פה זה נראה הפוך, שהוא שוצר... רוצה שתי אור מקיף, שני אור פנימי כמו שיש שני אור מקיף, לא כל כך אה, בטוח מה, מה הלוגיקה פה של השתוות עור פנימי ועור מקיף, אבל לזה יהיה אור פנימי מרובה גם כן כמו אור מקיף, כן? אז זה העניין של האורות, אז לפי הספק השני אז כן צריכים, כן? בסך הכל מה הוא מוסיף לנו פה, הוא מוסיף לנו פה בקטע הזה את הסיבה או איזושהי תלייה בספק שלמנו, או יש לנו ספק אם הקטע די חכמה ובינה דה בן עלול לראש ארציק, אז הוא אומר פה שזה תלוי בשאלה הזאת האם יש אור מקיף של שם מה. אם אין אור מקיף של שם מה אז לא צריכים את האור של חכמה בינה, אם אין, אם אין את זה, אם יש את זה אז צריך אותו בשביל להשוות את האור מקיף ואור פנימי. ומה לגבי הכלים? אז גם כלים צריכים כמובן, כי יש לנו כבר אה, יותר אורות, אז בוודאי שצריכים כלים. גם מבחינת האחוריים של הכלים, אז גם ריין אנחנו צריכים רק האחוריים של הכלים, של השני אורות הנזכרים, של שני כתרים די חכמה ובינה דה פן, והם יעלו עם החלק אורות שלהם, שגם הם מבחינת האחוריים, כן? אז עד כאן הצד השני, הספק השני, והסימן של זה הספק, הוא בגד, פה זה כבר איזה שהוא רמז, אם אתם מזלווגים, ובגד זה שני, בייז זה שני מקיפים, וגימול זה שלושה פנימיים, כן, איזה שלושה פנימיים? שתי מעקיפים אור מעקיף ואור פנימי, אור מעקיף דה מה ואור מעקיף דה בן, ושני פנימיים, ושלושה פנימיים זה אחד, כתר דה מה, כן, ועוד שניים של כתר דה חוכמה ובינה דה בן, כן, ודלת כלים, איזה ארבע כלים שהם כלי דה כתר דה בן, כן, הכלי דקטר דמע, למה? כי כבר יש לנו, כן, קטר דבן תמיד היה לנו את הכלי שלו, או בעצם חמישה ראשונות לקטר דבן. עכשיו יש גם קטר דמע, למה? כשיש למה עורמה כבאופנימיה שלידו מתיילד הכלי כנזכר. אז נוסף לנו עוד כלי, ועוד שני הכלים באחוריים של קטר דחוכמה ובינה דבן יוצא ארבע כלים, כן? אז זה הספק השני שבתוך הראש דעתק יש שני אורות. מעקיפים, שלושה אורות פנימיים, כלומר של כתר ושל חוכמה ובינה, וארבעה כלים, כלומר שני כלים של כתר ושני כלים של חוכמה ובינה. אוקיי? Okay. עכשיו אני צריך לידע עניין אחד. אז פה עושה סוג של סיכום, זה uh, מהלך יותר כללי. הוא כי באלה הספקות יש שלושה בחינות בעניין עליית אורות חוכמה ובינה, דבן, ניס, קרק, כן, אז, אתם רואים שהוא יותר מסודר פה קצת. זאת אומרת, אנחנו צריכים, לס... יכולים להסתפק בעצם שלושה ספקות, שלושה צדדים לגבי החוכמה ובינה, כאן אנחנו לומדים שיש לנו בעצם ספק, באופן כללי הספק הוא האם הקטע די חוכמה ובינה דה בן עלו בראש עתיק, כן? עכשיו פה אנחנו יכולים לספק שלושה צדדים, כן? אחד, זה אם עולים אורות של בחינת פנים לבד, כן? השני זה עם אחוריים לבד, והשלישי זה פנים ואחוריים ביחד, כן? זה יחסית <laughs> פשוט השלושה צדדים. והוא מוסיף לזה גם איזושהי תוצאה של זה. אז אם יש רק אורות של פנים, אנחנו עדיין לא ראינו, לא ראינו צד כזה, כן? מה שאנחנו עוד בינתיים למדנו זה שרק רק ראינו צד שאחוריים לבד עלו, אבל אחרי זה נראה את הצדדים האחרים. אז אם, עור, אם עולים רק אורות של פנים, אז אם מתערבים עם חוכמה בינה תקטע אדמה, למה? כי הם שגם הם בחינת פנים, כן? אז הם uh, משתטחים שם ומתחברים איתו. אמנם אם אינם עולים רק בחינת האחוריים שלהם בלבד, אז אי אפשר שיתערבו עם חכמה בבינה דקטת דמה, למה? כי זה פנים וזה אחוריים. אמנם האורות מה יהיו בחינת פנים, ואלה אחוריים, הם יהיו בחינת אחוריים אל אותם פנים, כן? אז זה מסתבר, כן? מה שהוא אומר, כן? אם הם שניהם פנים, אז הם מתחברים, כאילו נעשים אור אחד, כן? אם, הם, אם זה פנים וזה אחוריים, אז זה עומד בפנים וזה עומד באחוריים שלו. אם זה בחינה שלישית שעולים שני האורות, גם בחינת הפנים וגם בחינת אחוריים, אז הפנים מתערבים עם אורות דמעה ואחוריים נשארים עם בחינת אחוריים, כן? אז זה יחסית פשוט מה שהוא אומר, אבל בחינת הקטע דה בין ודאי הוא שמתערב עם קטע דה בין, כן? לגבי הקטע לא היה לנו ספק, כן? בעצם בחצי הקטע דה בין, כן? אבל החצי הזה ודאי שהוא מתערב עם קטע דה בין והוא נעשה אה, אחדות אחת. هنا, שלושה הבחינות האלה, הסקרים כבר נתבער בחינה אחת מהן, וזה הספק השני, כן, בעצם הבחינה שהעלו רק אורות אחוריים, ושתי הבחינות האחרות, תראו בשטר הספיקות יש לו עוד שלושה צדדים, מה שקורה, כן, אז עד כאן היה שתי צדדים, לפי השתי צדדים שעלו לנו בעניין הזה של, כן, אתם זוכרים, יש, יש פה, בשביל המבנה, כן, יש לנו שתי צדדים עיקריים, אם יש אורמה של בן או אם אין אורמה דה בן, אותם שני ספקות עיקריים מתיילדים לשלושה ספקות, כן? כי אם יש עורמה כבדה בן אז בוודאי שיש גם עורמה כבדה בן, אבל אם אין, אז יש שתי ספקות אם יש מה כבדה בן ואם אין מה כבדה בן, וזה שתי הספקות שעכשיו למדנו, לפיהן שתי ספקות מה קורה לגבי האורות וכלים של חוכמה ובינה דה כן? למדנו שאם אם אין מה כבדמה, אז יש רק צריך, אין, לא צריך אורות, צריך רק כלים של אחוריים כלים דכלים חוכמה ובינה, דבן. אם כן יש מה כבדי אז אנחנו צריכים גם אחוריים אורות של חוכמה ובינה, דבן, כן? זה בעצם שתי הספיקות הראשונות. עכשיו אנחנו עוברים לצד השלישי, שזה שכן הגיעו, גם, כן יש גם אור עורמה כבדי שם בן. ופה יש לנו עוד שלושה, בתוך זה יש לנו שלושה צדדים מה קורה לגבי הכלים לגבי החוכמה ובינה וכו', כן? אז מתוך זה, אז יוצא שמתוך השתיים שלוש ספקות יוצאים לנו חמישה ספקות אה, באופן כללי, באופן הכי מפורט, כן? אז מבחינה השלישית יש בה שלושה ספקות, כן? והוא, אם נאמר שבאו אור פנימי ואור מעקב שניהם דה בן גם, כן? כן? זה הבחינה השנייה. ואלה הם השלושה ספקות, כן? מהם השלושה מה ספקות? אז הוא הולך לפרט אותם מהתחלה ועד הסוף. ספק ראשון זה אם יש שני אורות מקיפים אחד לבן ואחד למה ושני אורות פנימיים אחד לבן ואחד למה, כן, זה המציאות הזאת וכפי זה אין צורך שיעלו אורות של שני הקטעים לחכמה ובינה לבן למה שלאורות הפנימיים הם גם הם כל כך רבים כמו המקיפים, כן? לפני זה אמרנו שיש אחת הסיבות שאנחנו רוצים להעלות אורות של חכמה ובינה זה למה כי יש רק אור שני מקיפים ופנימי אחד וזה לא מאוזן אבל עכשיו שיש לנו גם שני מעקיפים ושני פנימיים, אז הכל מאוזן, אז לא צריכים לעלות אורות, כן? אבל כלים דווקא כן צריך. מבחינת כלים הוא צריך, וצריך הרבה כלים. למה? ואתה אמור, לפי שאין כוח בכלי של שם מה, לקבל, קודם כל, הוא, כפי שאמר במדרשת, קודם כל יש, יש פה המון אורות, כן? ארבעה אורות. אז המון אורות צריכים גם המון כלים. ולא רק זה, אלא שאין כוח בכלי של שם מה לקבל אור פנימי של שם סאג. כן, עוד פעם, אתם זוכרים, שם סאג זה בעצם השם הקודם של השם בן. לפני התיקון קראו, קראו לו שם סאג, ואחריו הוא קיבל שם חדש, כן. אז עכשיו, כי אם היה כל אור ואור בכלי שלו, אז ניחא, אבל אתה, הכלי של מה מקבל אור למה ואור דבן? וכן הכלי של בן מקבל שניהם. כנראה כן, שזה כלל כללי בעולם התיקון, לפחות לפי הצד הזה. הכלים, שתי הכלים, שתי הכלים מקבלים את שתי האורות, הם מתערבים, הרי הם מזדווגים, הם נהיים זכר ונקבה של אותו פרצוף. זה משהו שאנחנו למדנו, אנחנו למדנו פעם על, על סוגי זיווגים וזהו, ככה יוצא פה. אז ואין יכולת בכלי של מה לקבל עוד פנימי של בן שהוא שג, כן? אז יש גם הרבה הערות וגם אי אפשר שהכלי של שם מה, הכלי החדש, יקבל את העוד פנימי של השם בן שהוא מאוד גדול, ולכן צריך שיתגדל לכלי הזה, אז אנחנו צריכים להביא עוד כלים. צריך שיתגדל לכלי הזה על ידי הכלים של הכתרים של חכמה ובינת הבן. אם כן, לפי הצד הזה אנחנו צריכים את כל הכלים, כי הסיבה, כאילו אנחנו פה עובדים בלוגיקה שיש יותר מדי אור וצריך להביא המון כלים בשביל למלות אותם, כי הכלים הם מדי קטנים, אז צריכים להביא את כל הכלים, וצריך שכל בחינת כליהם, גם הפנים וגם האחור יעלו למעלה, זה הצד השלישי של המעלה למעלה, שגם הכלים בפנים וגם באחור של קטע דו חכמה ובינה יעלו, אז צריכים את כולם, אבל האורות לא שלהם, אז אין צריכים אותם, כן? שתראו למטה בגוף כי אין צורך בהם לעלות שם בראשו, כי כל הסיבה פה זה לתת כלים לאורות שיש יותר מדי אורות, אבל אורות עצמם לא צריך אותם, אז זה צד אחד לפי הצד שיש כן אורמה כפתבן וגם אורמה כפתבן, שיש לנו צורך להעבה אורות, וזה סימן בבו. מה זה בבוש? שני אורות מקיפים, שני אורות פנימיים ושישה כלים. איזה שישה כלים? כלי דמה וכלי דבן, כלומר קטע דמה וקטע דבן, ואין ארבעה כלים, כלומר פנים ואחוריים דה קטע וחוכמה דה, דה קטע דה חוכמה ובינה דבן, כן? אז זה, לפי הפירוש הזה יש ארבעה אורות ושישה כלים. הספק השני הוא סימן בדד. מה הספק הזה? כי אולי לא צריכים כל כך הרבה כלים. אולי צריכים שאלו למעלה רק הפנים של הכלים לשתי הקטרים, דחכמה ובינה ובן, אבל האחוריים שלהם יכולים להישאר למטה בגוף הדעתיק. נמצא שההורות שלהם, כן, אז עד כאן זה הסימן אה, בדעת, אבל, זה, אז אתם מבינים את הדלת השנייה, כן, שמקום שישה אורות, יש לנו רק ארבעה אורות, כן, כי לא, לא כל ה... לא גם פנים וגם אחוריים של קטע דחכמה ובינה, אלא רק, אה, רק אה, פנים, כן, אז למה פתאום ה... דלת האמצעי נהיה מבז דלת, אז הוא אומר שלפי הצד שרק האורות, רק הכלים של פנים עלו, אז גם האורות שלהם מבחינת הפנים עלו עמהם למעלה ברשעד דעתיק. כן, זה יוצא שיש שתי אורות מקיפים וארבע אורות פנים, כלומר דמע ודבן של כתב, ושני אורות הפנים של הכתרים לחומב ובינה, וארבעה כלים של ארבעה אורות פנימיים של חומב ובינה. ועכשיו למה, כן? כמובן שצריך להבין למה פתאום, מקודם אמרתם לפי הצד הראשון שכל הכלים עלו, אז אנחנו לא העלינו שום כלים, אבל פתאום לפי הצד שרק הפנים עלו, אז עלינו גם, רק הכלים דפנים עלו, עלינו בשבילם גם הכלים, שזה לכאורה הפוך ממה שזה היה יותר הגיוני. אומר שיש בזה פירוש. אם תורמה, למה למעלה בספק הראשון שאמרנו שאולי עלו כלים דפנים ודאחורה, אמרנו שלא עלו הערות שלהם כלל, וכאן בספק השני, שאמרנו שאולי עלו פנים של הכלים לבד, אמרנו שגם הערות שלהם דפנים עלו עם אז העניין הוא ככה. בספק הראשון, כיוון שעלו בחינת פנים ואחוריים של הכלים, אי אפשר שאם יעלו הערות, יעלו מחציתם לבד וישארו מחציתם למטה. אי אפשר לחלק את הערות חצי חצי סתם, ונעלות כולם, אי אפשר, כי אין כוח בכלי דרש הדעת, אקלוס בו כל כך ריבוי ערות, גם של פנים וגם של אחור, של חוכמה ומנה, אז ודאי שזה יהיה יותר מדי אור, וכפי שאנחנו לומדים, אחד מהדברים שאנחנו כל הזמן מתאמצים פה זה לעשות איזון, שלא יהיה יותר מדי אור או פחות מדי כלי. אז אי אפשר לעלות את כל הכלים וגם אי אפשר לחלק אותו, אז לא עלה שום אור. אמנם כאשר עלה עולים הפנים של כלים בלבד, כנזכר לה בספר כזה, אז, אז אפשר כאן שיעלו אורותיהם ממהם, ויוכל הראש של העתק לסוף עולם, כי לא כל כך אור זה רק שתי אורות, ופה יש לנו סיבה טובה לחלק את זה, כי הרי רק הפנים של הכלי עלה, אז אנחנו יכולים להבין שגם רק האור של הפנים יעלה, כן? אבל דרך זה גם כן בספק השלישי שנכתוב עתה, כן? אם הם עלו האחוריים של הכלים אפשר גם כן שעורותיהם יעלו עמהם כי מועטים הם, מה שהם כן הם עלו. הפנים והחור של הכלים, אז שאז אם יעלו כל עורותיהם יחד לא יוכל הראש לסובלם, ולמה שיעלו החציתם גם כן אי אפשר, לכן ישארו כולם למטה, כן? אז זה, וזה בעצם הספק השלישי, שימו גם כן, זה יש גם בדד, כן? סך הכל יש לנו, אנחנו בדד זה אנחנו נחליף פנים באחור, דרך הנזקה לאלה שיש שינוי אחד ושמקום מה שמסתפק לנו הספק השני אם עלו הפנים של הכלים דבס לשתי כתרים נחומה בבינה דבן, אתה נסתפק אם לא עלו אלה האחוריים שלהם בלבד כלים ואורות הנזקה והרי נתבררו כל הספקות אז עכשיו אנחנו מבינים את כל הספקות מה יש בראש דארטיק והם מאוד פשוטים כן, אז שני הספקות הראשונות הם בעצם לפי השני הספקות הראשונות של הבחינה הראשונה אם יש, אם לפי הבחינה הראשונה שאין מה כבד בן הם יש מה כבד מה. או אם אין מה כבדמה או אם יש מה כבדמה, לפי הצד השני שכן יש מה כבדבן, יש לנו בעצם, ואנחנו צריכים, בשביל זה אנחנו צריכים להעלות כלים בשביל למלות את החיסרון של כלים, אבל אנחנו יכולים להסתפק בשלושה צדדים שהוא מקודם סיכן לנו האם עלו כלים מדיפנים בלבד, או מקטעים מדי חור בלבד, או שתיהם, כן? ויצא להם זה נפקא מינא שאם הם עלו גם, גם הפנים וגם האחור, אז האורות לא יכולים לעלות. למה? כי זה ייתן מדי האור. אי אפשר לחלק את זה. אם עלו רק הפנים אז או אם עלו רק הפנים או רק האחור אז האורות גם יעלו עמהם. בעצם אנחנו עדיין צריכים להסביר למה האורות יעלו בכלל, כן? הוא בעצם מסביר את זה פה, בוא נראה מה, אנחנו נסיים את הפרק הזה פה, כן. אתה צריך, של... אז צריך לבאר מה שאמרנו למעלה, כן? אה, למה ההערות בכלל עלו? כי הם רוצים להיות עם הכלים, יש, לפי ההסבר פה, אני חושב שיש עוד הסבר, אני כבר שוכח, בוא נראה מה, מה הוא כותב פה, כן? אז זה, הרי, זה כל הספיקות, כן? זה עד כאן הספיקות של עתיק, כן? אז שהם האג הספק הראשון זה א' א' ג', הספק השני, כן? הספק השני, מה הסמן שלו? בגד. מה? בגד. בגד, כן? כן, השני זה בגד, השלישי זה בבוב, והרביעי והחמישי הם בדד, אוקיי. Okay. בדד זה שם זה יפה, כן? כי כתוב בדד, בדד זה רומז על הכתר, השם בדד ינחנו וכולי, אוקיי. Okay. כל שאר הספקות אני לא יודע. <ש> <ש> מה, מה הסימן שלהם. אבל בדד, יש, כן, יש כל מיני ספרי חסידות שכבר מצאו את הרמז הזה. אבל זה אחת הראיות שלי, שזה סתם uh, השאלות בלבד. כי כאילו, אם יש לך רמז, אתה צריך להסביר מה, מה הרמז של בגד, אוקיי, אולי בגד גם, ומה זה בבו, ומה זה העם, אני לא יודע. טוב. אז בסדר, זה חמוד להגיד, השם בדד ינחנו, זה רומז, שנזכה למדרגה של העתיק, אוקיי. أو, צריכה... אבל זה לא מסביר שום דבר, כן? זה סתם uh, מליצה כזאת. Mm. טוב. אולי כן יש, הרב מונגשטיין כתב באחד הספרים שלו uh, סימן שלם להסביר את כל הספיקות האלה לפי כל מיני המצאות, אז אולי כן אפשר... לה... אולי הוא כן כותב שם משהו, אני לא זוכר. אוקיי, ואתה צריך שנבין מה שאמרנו למעלה. והוא... אז עכשיו אנחנו רוצים לדעת מה בעצם קורה כאשר אנחנו מחלקים את החוכמה והבינה, כן? מה בעצם קורה עם הצד החצי השני שלא עלה, כן? אז צריך שזה יקשבו, כאשר הם מסתפקים בהורים שאפשר שעלו בחינת האחוריים לשתי קטערים לחוכמה ובינה דבן. אל תתאר לומר כי בחינת הפנים שלהם נשאל למטה בגוף הדעתיק. כי זה דבר זה אי אפשר, שהאחוריים יעלו למעלה, בראש והפנים שהם יותר מעולים יהיו למטה, זה לא לעניין, כן? אז מה צריך לומר? שבקראת הפנים נשאר במקומם שהוא באהבה ואימה לצורך עצמם, כן? אנחנו הרי כל הזמן אומרים שיש לנו בעצם ספק בכלל אם הכתר לחוכמה ובינה מתאים, שייך לראש של העתיק או שלא שייך, הוא שייך לה או לא, לא, לא בכלל לא עלה בעתיק, הוא יישאר בחוכמה ובינה, כן? אז אומר פה הארי שאם עלו רק חלק, למשל רק הפנים, אם רק האחוריים עלו, אז לא, לא יהיה לעניין להגיד שהפנים גם עלו לעתיק אבל הלכו לגוף של העתיק ויצא עולם הפוך שבראש של שלה יש אחוריים של חוכמה ובינה ובגוף של שלה יש פנים לחוכמה ובינה אבל באבא ואימה כן אפשר אז זה גם קשה כן כי עדיין אם תאמר עדיין דבר קשה לומר שאחוריים יעלו באתג והפנים באבא ואימה איך זה יכול להיות ואני חושב לזה תשובה ובכללה יתרצו תמיכות אחרות שיש בכמה ספקות האלה אז הוא מטרץ על דענו עם הכלל שהקדמתי לכם כבר שמה שאנחנו אומרים פה הפנים והאחוריים זה קצת יותר מסובך כי זה לא כל כך פשוט להגיד שהפנים הם מעולים, כי מתפעל האל, וכן אנחנו למדנו, הוא מתכוון למה שהוא ביהה בכתוב דף כ"ה בעניין השבירה, כי יש בחינה שהפנים מעולים מן האחוריים, ובחינה אחרת הוא להפך, שהאחוריים מעולים מן הפנים, כן, כי בערך שהעוד בפנים הוא המחברה לחזור בפנים, בפנים נמצא כי אור הפנים גדול, ובערך שהעוד של האחוריים הם בונים כל הפרצוף העיקרי, אבל אור הפנים אינו רק להחזירם פנים בפנים, כן, זה כמו המקי בפטיש, כן, זה לא, לא איזושהי מלאכה גדולה, אבל זה מאפשר את כל הדבר. אז בערך שמה הבניין העיקרי אז עור החוריים הם יותר גדולים ולכן עור החוריים גדול מעור הפנים ואני כיוונתי על שני בחינות אלא אז בעצם אז קודם הוא מצא לעצמו טריק דווקא פה הטריק שלו מסתדר בסוף אז זה לא, זה לא יוצא הדוק כן הוא אומר אתה שואל שאל עליי כאילו הוא שאל על עצמו סתירה כאן אני אומר שאם אה, רק החוריים עלו אז אי אפשר שהפנים יהיו למטה מהם אז הם נמצאים בכלל באב בא אמא, ואז אתה שואל אותי אבל אז עדיין אב אב הם ודאי פחות מדרגה פחותה מאשר העתיק, אז איך זה יכול להיות? אני עונה לא, אחריים הם בכלל יותר גדולים, כן? אתה לא שואל אותי בסדר? אז אם הם אחריים יותר גדולים אז הם כבר יכולים להיות בראש של עתיק גם, כן? אז מה זה המשחק הזה? והוא אומר שאנחנו נכריע, אבל ואני... הוא מתכוון בהכרעה שיש בזה היגיון בהכרעה שלו, כאילו כיוון שיש שתי בחינות, כן, מצד אחד האחוריים יותר גדולים, מצד אחד הפנים יותר גדולים, אז אני אומר לך משהו מאוד פשוט. כי זה תלוי אם הם עומדים זה ליד זה, כן? כי ודאי, כשאלה שני בחינות בפנים ואחוריהם ביחד, ודאי שאור הפנים מעולה, שהוא בא בסוד תוספת, להיות לו לא כבר אור האחור, וזה נתוסף, לא נתרבה אליו, מחזיר פנים פנים, כן? אם אתה בן אדם שלם, כן? בפרצוף אחד, בתוך פרצוף אחד, פרצוף שתמיד בן אדם, כן? או דימוי של בן אדם, כן? מתוך בן אדם אחד ודאי שהפנים שלו יותר מעולים מאחוריים שלו, כן? אין בזה ספק. אפילו שאתה יכול לבוא איזה שנודניק ולהגיד, אבל מה, אבל הפנים שלך הם רק אה, חצי חמש אה, אחוז, והאחוריים שלך הם שישים וחמש אחוז, אז האחוריים יותר מעולים. זה, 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 לא, זה לא לעניין, כן? כי ודאי כשאנחנו מסתכלים על בן אדם אחד, אז הפנים שלו יותר חשובים. אבל אם אנחנו נחתוך את זה, כן? אם אנחנו נפריד אותם, נשים אותם בשני פרצפים נפרדים, כן? אם, אם אתה... עושה, עושה שני, שם שניהם בפריזה, אז זה מת האחור יותר גדול, כן? כי אז אנחנו כבר לא מעריכים מה הוא עושה לפרצוף, אלא אנחנו מעריכים כמה הוא גדול. אם כמה הוא גדול, אז ודאי שהאחוריים יותר גדולים, ולכן אם הם יהיו בפרצוף אחד, אז אנחנו לא נעשות הפוך, לשים האחוריים למעלה והפנים למטה, אבל אם הם פרצופים נפרדים, אז דווקא מתאים שהאחוריים יהיו במדרגה יותר גדולה, כי האחוריים הם באמת חתיכה יותר גדולה של אור, כן? כן, אז זה דווקא... פטנט יפה שהוא מצא. לכן אמרנו בספק השני, אז לכן, אם שניהם ביחד ודאי על הפנים מעולה, לכן אנחנו אומרים בספק השני שאפשר לומר שאור הפנים עלה למעלה בראש ואחריים נשאר למטה, זה, זה יסתדר. אבל בספק השלישי, השלישי שהוא שלא בא בעתק, רק מבחינת האכול לבד, אז אין לומר שגם מבחינת הפנים יבוא, יהיו למטה בגוף דעתק. אם כן, הרי הם מחוברים, ואיך יהיו הפנים למטה והאכול למעלה. ולכן, נשאר הפנים באב אבימה, ואור האחור יעלה בעתיד, כיוון שאינם מחוברים מאחד עם פרצוף אחד, ודאי שאור האחור גדול משל אור הפנים, כן? כי אם אור, כן? כי אם אנחנו מעריכים אותם ביחד, כמה כמות, כמה, כמה אור יש בתוך העם, אז ודאי שאם אור הפנים לא יתוסף על אור האחור, יש אי לבדו, הוא נגור קטן מהאור האחור, כן? אם אתה מסתכל סתם על המדף, כמה אור יש, אז האור ש, של הפנים הוא אור הרבה יותר קטן, אז הוא יכול להיות באב אבימה, והאחוריים, שהם אור יותר גדול, הם יעלו ל... לה... ראש של עתק. ראי נתבער הספקות שיש בראש עתק כאמר זאת כאן, הפירוט הכי גדול שהוא מצא לספקות של הראש של עתק, ובפרק הבא יש לו עוד פירוט בספקות של הזת העתק. כלומר, לפי, לפי הספק שאנחנו הסתפקנו, אם עלו הכתרים של הזת לראש עתק, או לגוף עתק בעצם, יש לנו, יש לו עוד כל מיני צדדים שהוא יכול לחשוב מה קרה במצב הזה, תוך כל המקומות שם. טוב. ועכשיו אנחנו יודעים מה הפירוש של ספיגות העתיק, של ראש העתיק. מה, מה עכשיו ההמשך? זה, יש עוד פרק של, של הספיקות של גוף העתיק, כן? כמו שאמרתי, שמה קרה עם הכתרים של הזעת שעלו שם, וזהו, ואז הוא ממשיך לפרצוף הבא. נערי חנפין. ואז הבא והיא ואז זון, ואז אנחנו יכולים לעשות סיום על ה... על הדריש הזה. טוב. טוב, עד כאן הסטורי. תודה רבה. זה היה מסודר היום, לפחות היה מובן, אני חושב. כן.